האולפן הפתוח, לילה טוב, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו עם התוכנית האחרונה לשבוע, שבוע סוער, שבוע דרמטי, שבוע ששוב הלכנו לבחירות, שבוע ששוב אנחנו הולכים לסגר בתחילת השבוע הבא, שבוע שלצערנו נרצחה אם לשישה, מצער מאוד מאוד, ואנחנו כבר מתחילים את התוכנית. ערב טוב, רן בר יושפט, מה שלומך? ערב נפלא, שמח להיות פה, תודה רבה. תודה רבה. אביב איתך, פעם ראשונה באולפן הפתוח, ברוך הבא. תודה לאל, ערב טוב, שמח להיות כאן. אז אנחנו מתחילים עם הנושא הראשון, בערך 24 שעות, קצת יותר מ-24 שעות, מאז שזאב אלקין עשה איזושהי רעידת אדמה פוליטית, יש כאלה שיגידו טלטלה קטנה, ובואו נראה קטע מתוך הדברים שהוא אמר אתמול. לצערי, בשנתיים האחרונות ובמיוחד בתקופה האחרונה, אני מרגיש יותר ויותר שהשיקולים האישיים והגחמות של סביבתו הקרובה תופסים מקום מרכזי יותר ויותר בתהליך קבלת החלטות, שמשמעותן היא קריטית עבור מדינת ישראל ואזרחיה. כמי שצופה בתהליך המסוכן הזה ממש מקרוב, אני רואה איך השיקול האישי מתערבב עם השיקול הלאומי ואף גובר עליו יותר ויותר. אדוני ראש הממשלה, אני מכיר אותך היטב, ואני יודע שאתה צופה בנו כעת. אתה יודע היטב את האמת הפשוטה. אביב, אני רוצה להתחיל איתך, גילוי נאות, עד לפני 24 שעות, אתה היית היועץ של השר לשעבר אלקין, וגם אתה, כמו רבים, הופתעת. אני עדיין מופתע, אני אפילו קשה לי עדיין להקל את זה. ראשית, אני חושב שאנחנו נגיע גם לשר זאב אלקין, קודם כל אני רוצה להודות לו, וכתבתי לו גם אתמול על התקופה שליוויתי אותו בחודשים האחרונים כיועצו כשר להשכלה גבוהה. אני דווקא התרשמתי תמיד והכרתי אדם מאוד מאוד פיקח, עם ניסיון פוליטי, וידעתי גם שהוא, ראש הממשלה מתייעץ איתו, הם נועצים אחד עם השני ביחד על הרבה מאוד נושאים, והוא מוערך. הוא אדם פיקח וראוי. אתמול ראיתי משהו אחר. ראיתי פשוט אדם אחר, שר אחר, כחבר ליכוד. אתמול קיבלתי אגרוף לבטן. הוא עשה טעות? חד משמעית, כן. תראה, אנחנו ידענו, לא ידענו על זה ממש כאילו עד שהתחיל כל הרחש בחש ועד שהתחיל באמת השידור. חבל שלא ידענו, הייתי עושה כל שביכולתי לשכנע אותו, להישאר בליכוד. אלו תקופות המבחן עכשיו, כן. אוקיי? שתימדד הנאמנות של חברי הליכוד, כי אנחנו יודעים שההיסטוריה מוכיחה, מי שעוזב את הליכוד, זה כבר לא יהיה אותו דבר. כן. רן, אתמול זאב אלקין מתפטר, וזמן קצר לאחר מכן, מפלגת הליכוד, שממש דקות לפני כן, הגנו על תפקיד שהמציאו לכבודו, שר מלאג והשר לענייני מים, והם עכשיו בעצם מתחילים ללעוג לו על כך. כן, תראה. קודם כל, אלקין, אני חושב שהוא אדם עם המון זכויות, מאוד מוכשר, אני יצא לי לעבוד איתו לא מעט, יש לי המון הערכה אליו. התזמון מאוד משונה בעיניי, מכיוון שאם הוא היה מרגיש מה שהוא מרגיש באותה נקודה, הוא לא היה צריך לחכות עד הבחירות. זאת אומרת, יש כאן עיתוי מאוד ספציפי. אחרי שאמרתי את זה, לא הבנתי, עכשיו אלקין הפך להיות חלק מגוש השמאל גם. זאת אומרת, אם גם אלקין וגם גדעון סער וגם מיכל שיר וגם שרן השכל, כל אלה, מי יודע, אולי יש עוד, כל אלה הם חלק מגוש השמאל, אז מה זה אומר? שמי שהצביע לליכוד, הצביע לשמאל? אפשר להעביר ביקורת עניינית. יש כאן שתי אפשרויות. אפשרות אחת, ריאלית, הם לא אנשי שמאל. אגב, אני חושב שכל מי שיוצא נגד נתניהו לא בסדר. אני, יש לי המון הערכה לנתניהו. אני חושב שאנשים מצביעים לליכוד בגלל נתניהו, ולא למרות נתניהו. זאת אומרת, הוא הכוח של הליכוד. וזה דבר אחד, יש לי המון הערכה אליו. אבל כן. בין זה לבין זה שמישהו בחליט שהוא לא מתאים לו לעבוד עם נתניהו, זה הופך אותו להרבה דברים אחרים, זה לא הופך אותו לשמאל. כן. אז ראינו גם שבה זה פשוט היה מעבר מאוד מאוד חד. זאת אומרת, קודם כל, גם אתמול, גם בנאום, אני חושב שאני מאוד מאוד נדהמתי גם מהדרך. זאת אומרת, לעזוב מפלגה ולעשות מהלכים פוליטיים זה משהו שהיה קיים ועוד יהיה בפוליטיקה בכל העולם. אבל יש גם דרך, כי גם גדעון סער, האדם שאני מכבד ושתרם גם לליכוד וגם מדינת ישראל, זה לא הסתדר. גיבה, לא היה שר בממשלה, החליט שהוא עוזב, עשה את זה, החזיר את המנדט, שגם אלקין החזיר את המנדט, אבל המנגינה הייתה אחרת. וזה מה שאתמול גם מאוד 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 צרם לי. עכשיו, אני אגיד לכם משהו, בליכוד מעריכים נאמנות.
את זה כולנו יודעים, זה נושא מאוד משמעותי, במיוחד בתקופה שבה מקפצים כל מיני מועמדים ממפלגות למפלגות, ומי שעכשיו יוכיח את הנאמנות, ירוויח לדווח הארוך. Yeah. אגב, היה גם עוד אירוע אתמול. נפתלי בנט הודיע שהוא מתמודד לראשות הממשלה, וזה באמת אירוע שאפשר לדבר עליו. גדעון סער גנב לו את ההצגה. עם ההצהרה של אלקין, וזה היה... בימינה לא אהבו את זה, ואני רוצה, בדיוק אתם מדברים פה על מילים כמו נאמנות, אז בואו באמת נראה סקר שעלה היום בסיפור המרכזי עם בועז גולן, סקר של ערוץ 20, נעשה על ידי מאגר מוחות, בואו נעלה אותו על המסך כרגע, ובאמת נראה לאן הקולות של המצביעים היו הולכים. זה הסקר מנדטים, אנחנו מדברים על משהו אחר, אנחנו מדברים על פילוח ההתפלגות קולות, לאן זה ילך? אוקיי, אז עוד כמה דקות יהיה, אני אתן את הנתונים. 60% ממצביעי מפלגת הליכוד אמרו שהם מתכוונים גם לצאת ולבחור בבחירות הבאות. במקום הראשון, 75% במפלגת יהדות התורה, ודווקא המפלגות שנמצאות בתחתית הרשימה, זה הרשימה המשותפת, מפלגת העבודה, גם מפלגת ימינה. סביב ה-60%, ובסופו של דבר יש לנו גם נתונים מעניינים נוספים. מי שעכשיו למשל אמר שהוא מצביע למפלגת ימינה, אז כמה מתוכם אחוזים הצביעו בבחירות הקודמות לליכוד? אז אני מקווה מאוד שתכף אנחנו נוכל לראות את זה על המסך, אבל בואו באמת נדבר לאן באמת לדעתנו נדידת הקולות הולכת. כן, יש לנו את זה, אפשר בבקשה לראות? כן. אז בואו באמת, כן, על הנתונים הללו כבר דיברנו, יהדות התורה כמובן 87%, ולגבי פילוח ההצבעות, בבקשה. אז ככה, מתוך מי שהצביע לליכוד בפעם שעברה, 12% יצביעו לימינה הפעם על פי הסקר, 10% לשר. זאת אומרת, 22% הולכים למפלגות ימין מתוך הליכוד. שימו לב לגבי מצביעי כחול לבן, רק 14%, מי שהצביע בפעם שעברה לכחול לבן, מתכוון להצביע להם שוב, מתוך זה 18% הולכים לגדעון סער, ומפלגת ימינה, שאמרנו שכבר ספגה סוג של אתמול פגיעה פוליטית מהצהרה של גדעון סער, הצהרה יותר דרמטית, 14% מי שהצביע לימינה בפעם הקודמת, מתכנן הפעם להצביע לגדעון סער. רן, תגובתך על הדברים. אני אגיד לך מה כואב לי. תראה, אני בן אדם שנמצא בבעיה, כי אני מאוד מעריך את נתניהו, אבל אני גם חושב שבנט הוא איש ציבור מעולה, ויש לי גם ערכה לגדעון סער, מה אני אמור לעשות? יש לנו בעיה במחנה הלאומי שאנחנו לא יודעים להעביר ביקורת. זאת אומרת, ברגע שמישהו נותן, אני יכול לחשוב שנתניהו ראש ממשלה מצוין, ועם זאת להגיד שבנקודה א', ב' וג' אני חושב אחרת ממנו. ברגע שאני אומר את זה, זהו, תוקפים אותי. אם אני אומר שאני חושב שנפתלי בנט הוא איש ציבור ראוי מאוד, אומרים, אתה נגד נתניהו. למה? אני לא אוהב את ההתבטאויות, אני לא אוהב את ההתבטאויות של אנשים שאומרים, אני לא יושב עם. במקום להגיד, אני לא יושב עם, בוא נדבר על מה המחנה הלאומי, שזה מי שיושב פה באולפן, שזה מי שצופה בנו בבית, או רוב מוחלט של מי שצופה בנו בבית, המחנה הלאומי, בוא נקדם את זה ביחד. לגיטימי בפוליטיקה, שיהיה את כל העירוביות האלה, בוא נעמיד פנים שעכשיו לא יירו בתוך הנגמש, יהיה פיצוצים בתוך הנגמש. הכל בסדר, לגיטימי. אבל השאלה, אם הממשלה הבאה תקדם מדיניות של ימין, שזה אומר החלת ריבונות, שזה אומר כלכלה נכונה, שזה אומר זהות יהודית בריאה, או שיהיה לנו עוד פעם איזה שר משפטים, שזה היה ניסן קורן. כן, חד וחלק. אני באמת חייב רגע להתייחס לדברים לפני שאני עובר לאביב. אני יכול להגיד לך שבסופו של דבר, מאז שהסתיימו הבחירות בארצות הברית, עוד לפני פרסום התוצאות הרשמיות, לפחות אצלם זה עובד לפי כלי תקשורת, כי התוצאות הרשמיות באמת מגיעות באיחור, אז כתבתי עוד לפני כן שבאמת הקרב עוד היה צמוד לגבי ביידן וטראמפ, מי שהפסיד, שיפסיד בכבוד. והיו אנשים ברשת החברתית שישר לקחו את זה לכך שאני בעצם רמזתי לטראמפ, כי באמת בדיוק הקף ככה הלכה לטובת ביידן באותם שעות.
אני לא זוכר מתי קיבלתי כמות ערס וכללות כמו שקיבלתי באותו ועל ערב. ועל מה? על מה? ואתה יודע, גם אם נניח, כמו שאתה אומר, הייתי מעביר ביקורת על טראמפ, לא שהוא מנהיג פה איזושהי מדינה, אבל גם, אתה יודע, מדי פעם ככה אני חוטא בחטא חמור ואני מעז להעביר ביקורת, אם זה על ראש הממשלה או נבחרי ציבור ימנים, אני לא חושב שאי פעם הסתרתי את הדעות שלי. הדעות שלי הן ידועות וברורות. ואני חושב שהכוח של עם ושל כלי תקשורת, אם יורשה לי ככה לנצל את הבמה, זה להעביר ביקורת גם על אנשים שאתה מזוהה איתם, גם אנשים שאתה מעריך, גם אנשים שאתה בוחר בהם, כי בסופו של דבר אתה יכול להעביר את הביקורת מהנקודה האובייקטיבית ביותר, ואני מקווה באמת שכלל עם ישראל ידע להעביר ביקורת בצורה מכבדת, בטח בתקופת בחירות, כי באמת מאסנו בכללות ואלימות ברשת. אני מצטרף לדברים, אני חושב שביקורת היא דבר הכרחי, ואני חושב שדווקא בליכוד, במפלגה עם כל התקופה המורכבת הזו, ותקופת בחירות שלפנינו, שהיא תהיה מאוד מאוד מאתגרת, ביקורת היא דבר הכרחי, ולכן במפלגה דמוקרטית יש מוסדות, יש פריימריז, אפשר לבטא את הביקורת הזאת, הלכה למעשה גם בהצבת המועמדים ברשימות, ויכול להיות שיש כאלה שחששו מזה, ורוצים ללכת לעשות איזשהו קיצור דרך, או אולי להשתדרג, אפשר לכבד את זה, השאלה באיזה דרך היא נעשית, הרי אתמול נשמע ביקורת מאוד מאוד חריפה, אוקיי? אבל אי אפשר לעשות את זה ככה בפתאום מעבר אחד, אחרי ש-48 שעות לפני, ובכל התקופה שלפני, הרעיונות היו נראים אחרת, כי בסוף גם אנחנו רוצים שזה יהיה משהו שהוא אמין. אבל אני רוצה, רן נגע במה היה, איפה אנחנו עכשיו, ואני חושב שצריך גם לדבר על איפה אנחנו הולכים. ועל הקמת הקואליציה, איך תראה הממשלה הבאה? עכשיו, בהנחה, ומכיוון שכבר גדעון סער כבר הודיע, פשוט אמר, מי שמתכוון ורוצה לראות את בנימין נתניהו, ראש הממשלה, שלא יצביע לי. זאת אומרת, הוא אומר, read my lips, אני לא יושב בממשלה עם נתניהו. ולכן, בהנחה שאנחנו רוצים ממשלה של הליכוד, של נתניהו, אני רוצה שתזכרו מספר קסם, 44. כי ב-44, אם הליכוד וימינה יביאו 44 מנדטים, למעשה יכול להיות שלא נצטרך אף אחד אחר. כי החרדים, איך? תסביר לי. כי החרדים, בתרחיש נמוך, בתרחיש נמוך, אגב, תלוי אחוזי הצבעה, מביאים 17 מנדטים. כן. מספר הקסם בעיניי הוא 44 מנדטים. אם הליכוד וימינה יביאו ביחד 44 מנדטים, בנט לא פוסל אף אחד, אוקיי? יהיה אפשר להרכיב 61, ואז גם אולי יהיה אפשר כבר... רגע, 44 לא... בהנחה שכמה הליכוד מקבל? 35? אני דיברתי על מספר קסם, כן. של 44, יכול שזה יהיה 35-11, יכול שזה יהיה 36, סליחה, 9, יכול להיות, הבנתי. זה יקר בכל, כן. קונסטלציה כזו או אחרת. אם צריך לאמר היום מי הפייבורית גם היום, להרכיב את הממשלה הבאה, זה חד משמעית בנימין נתניהו. אתה יודע, אבל בשלושה חודשי בחירות אצלנו, זה כבר שלוש שנים במדינה אחרת, וכל כך הרבה דברים עוד יכולים להשתנות, אבל ככה אני רואה את הדברים, ותזכרו את המספר קסם הזה. כן, אז באמת, רגע לפני שאנחנו יוצאים להפסקת פרסונה, אני מאוד מסכים איתך. בסופו של דבר, אם גוש הימין הישן יביא 61 מנדטים, כנראה שבאמת הוא יקים ממשלה. השאלה, אם הוא יצליח לעשות את זה, אני בספק. צריך גם להגיד עוד משהו, סליחה, לאל. במשפט? במשפט אחד. גדעון סער הוא לא איש שמאל, וגם זאב אלקין הוא לא איש שמאל. מדובר באנשים אידיאולוגיים ימניים, אוקיי? אבל לאחר ההצהרה הזו ולאחר ההתחייבות הזאת בדרך שנעשתה, אני לא רואה את גדעון סער מקים ממשלה משותפת, ליברמן אומרת, ולכן זה קשה מאוד. אני גם חושב שרוב האנשים לא קוראים לא לאלקין, בטח שלא לגדעון סער, אנשי שמאל, כי הגושים היום הם כבר לא ימין ושמאל, יש גוש ש... כן מוכן לשבת בממשלה תחת נתניהו, ויש גוש שלא מוכן לעשות את זה, והגוש שלא מוכן לעשות את זה, צריך להגיד לפחות על פי הסקרים, אם הם באמת משקפים מציאות, כרגע הוא יותר גדול, והעבודה הקשה תהיה פעם למפלגת הליכוד, במידה והם ירצו להרכיב את הממשלה הבאה. אני חושב שכמעט אין ספק שהם יהיו המפלגה הגדולה בישראל, השאלה אם באמת הם יצליחו לגבי סביבם רוב. הפסקה קצרה לפרסומות, אנחנו מחכים לכם, אל תלכו לשום מקום. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו מיד ממהרים כבר לנושאים הבאים. לא לפני שרן, תן לנו עוד באמת נגיעה פוליטית. מה בוער בך? אני רוצה לומר את הדבר הבא. צריך לראות כל הוויכוח שלנו על מי ינהיג את מדינת ישראל. כן. שימו לב, אף אחד שם לא מגיע מהשמאל. אמנם לפעמים יש להם רצונות להביא עוד גנרל, או לא יודע, גנרל אחר, אבל זה לא קורה. משיח. כן, כל פעם משהו אחר. זה לא רלוונטי. אני לפני שנה ומשהו
לפני שאני עשיתי את ההתמודדות הלא מוצלחת שלי בפוליטיקה, נתתי הרצאה למכינה קדם צבאית ואמרתי להם, חבר'ה, במדינת ישראל, בואו נחלק רגע מה שיש פה. חרדים, ערבים, שמאל קטן מאוד, מרכז לא רע בכלל, וימין. הימין הזה מחולק למפלגות שונות. זאת אומרת, אם אנחנו לגיטימי, כל אחד שילך עם הלב שלו וילך למפלגה, זו הדעה שלי, כולם אחלה. אין לי ליכוד, עם שר ובנט, כולם בסדר גמור, שכל אחד ילך עם הלב שלו. שימו לב, המנהיג הבא של מדינת ישראל הולך לבוא מהימין, רק שלא נפיל את עצמנו. זה משהו שמאוד חשוב לי, אנחנו לא יודעים כמה זה יתחלק. אתה אמרת מספר הקסם הוא 44, לא יודעים מה יהיה מספר הקסם. צריך לראות שלא משנה מה, שלא יהיה מצב שבגלל הריב הפנימי של הימין, אנחנו בעצם נפסיד, כי אנחנו כבר הפסדנו דברים אחרים, כמו את טראמפ, שהיה לנו את הנשיא הכי אוהד, ובגלל שלוש מערכות בחירות, לא קידמנו המון דברים. כן, אביב במשפט. תראה, צריך לזכור שוב ביחס לבחירות האלה, קרה כאן איזה אירוע שאי אפשר לצלם ממנו. כחול לבן, בפחות משנתיים, מעל 3.5 מיליון פתקים. מפלגת העבודה, מפלגה בת 70 שנה, אתה יודע, אחת קרסה, השנייה מתפוררת. נכון, סליחה. השנייה מתפוררת. תראו, הליכוד מוכיח שהוא יכול לשרוד גם את שרן השכל וגם את השר אלקין, כי גם ביום פחות טוב של הליכוד, אנחנו רואים בסיס יציב של 30 מנדטים. סביב ה-30 מנדטים. ובפער מכל שחקן אחר משמעותי. וזה כמובן גם מעיד על החוסן של המפלגה. ואני חושב שוב, אני עדיין אומר שמספר הקסם 44, אבל בוא נראה מה יהיה. מספר הקסם 44, אומר אביב איתך, גם אני חושב רן בסוף הדבר, וגם אני מסכימים שאם הליכוד, המפלגות החרדיות וימינה יצליחו לגייס רוב של 61 מנדטים, כנראה שנתניהו ירכיב את הממשלה הבאה. בנט יעשה לו חיים מאוד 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 קשים. הוא לא ימליץ עליו בסיבוב הראשון, אני יכול להגיד לכם מראש, אבל כנראה שתקום ממשלת ימין. אם לא, כבר אנחנו נכנסים איזושהי תסבוכת פוליטית, כי אם הגוש של סער ימינה, כחול לבן, אם יישאר משהו, ליברמן וגם עובר 61. אם הם יצליחו להביא את ה-61, כמצביעי בעד הקמת ממשלה, הם גם יקימו את הממשלה, שלא לכם ספק, אבל אם הם יהיו פחות, וגם הגוש הימני יהיה פחות, כבר אולי להתאמך על ידי מרץ בחוץ, רעם ימנו, כל מיני שטויות פוליטיות, ואולי אנחנו שוב פעם נתחיל לעבור לסוג של ממשלות מעבר, רק הפעם, ממשלת מעבר זה עדיין כחול לבן והליכוד, עד להודעה חדשה. השם יעזור לנו, בכלל, באופן כללי, אמן ואמן. נגיף הקורונה ביממה שחלפה, אנחנו מתקרבים ל-5,000 נדבקים, גם מספר הנפטרים, גם מספר החולים הקשה, המונשמים, לא עלינו, אז רפואה שלמה לכל מי שכרגע נאבק בנגיף. אנחנו רוצים לראות קטע מתוך מה שאמר הערב מנכ"ל משרד הבריאות, פרופ' חזי לוי. באשר למערכת החינוך, בסופו של דבר, המערכת תפתח את שעריה, גם לגיל הרך ולגיל הגנים מ-0 עד 6, וגם לילדי כיתות א' עד ד'. שר הבריאות נענה יחד עם שר החינוך לבקשות הציבור. אנחנו נמצאים במדרון חלקלק ברגע הזה. משום שאם אנחנו לא ננקוט בסגר, אנחנו עלולים להגיע כבר לפני מחצית חודש ינואר, ל-9,000 אנשים מאומתים, כמו שהיינו בשיא הגל השני, בספטמבר. אז זה מה שאומר פרופסור חזי לוי. אני חייב להגיד שאנחנו שלחנו לו שאלה, זה הייתה תדרוך עיתונאים, ככה קראו לזה, והוא לא ענה. השאלה הייתה כזאת, פרופסור לוי, על פי הערכות משרד הבריאות, מה הנזק התחלואתי שקרה עקב התמהמהות החלטת הממשלה להכיל ריסון מהודק או סגר כבר לפני שבועיים, כאשר דרשתם לעשות זאת, אבל הוא לא ענה לנו, מצערי. הוא כן הקריאו לו את השאלה, הוא אמר שם כל מיני דברים, שכרגע חייב סגר, באמת, כי חשבנו שאפשר אולי בלי סגר, כי אתם יודעים, יש כל מיני חלקים באוכלוסייה שחושבים שאם ימשיכו לפתוח את המשק, אז מתישהו פשוט הקורונה תיעלם, והיא לא נעלמת, כי הדרך, אם בהנחה שאין כרגע חיסונים שעדיין יש להם השפעה, הדרך להתמודד עם קורונה זה להרחיק בין אנשים, להרחיק בין אנשים זה סגר, וכשעושים סגר בכאילו, כמו שעושים שוב פעם, שמבין 8-1 אין קורונה, אז לצערנו הרב, הסגר הזה צפוי להיות ארוך, וספק גם כמה הוא ישפיע. ראי, אני יודע שהנושא מאוד בוער בך. כן, תראה, אתה רואה, אני מאוד מאוד מקפיד, אני לא נהנה לראות כמו הבחור הזה מבזוקה ג'ו, וגם לא נעים לי עם כך שכבדי שמיעה לא יכולים להבין אותי כרגע,
אבל אני מאוד מאוד נזהר לא להדביק ולא להידבק, היה לי מילואים השבוע, גם שם מאוד הקפדנו על ההנחיות, אי אפשר לדעת. ואני גם הייתי קצת נביא זעם, אם אתה זוכר, גם לפני הסגר הראשון וגם לפני הסגר השני. אני אמרתי לאנשים שיהיה סגר שני, אמרו לי, לא, לא, לא. אבל יש לי בשורה טובה. אני מאוד אופטימי. אני עכשיו, הנבואה ניתנה לשוטים, אבל אני כן אהיה אופטימי. לא רק בגלל החיסון, אלא בגלל הבדיקות. ברגע שאנחנו נגיע למצב שהבדיקות הן בדיקות של רבע שעה, 30 דקות, יהיה אפשר לבדוק כל כך מהר, יהיה אפשר אפילו לקיים חתונות. פשוט יעשו בדיקה לפני ויעשו את זה, ונצליח לבודד את זה. אנחנו רואים כבר את האור בקצה המנהרה, אבל אין לנו מנוס, אנחנו חייבים, חייבים, אני אומר את זה בצער, את הסגר הזה. אני הלכתי להסתפר, אני רואה כמה אנשים שעובדים שם, כמה זה קשה להם, ועוד פעם סגר, וזה פוגע בפרנסה, ואני מבין את זה. אבל הסוף קרוב, הסוף קרוב, אנחנו צריכים להיות מודעים לזה, וכשיודעים שיש איזשהו תאריך גג, אני לא יודע מתי זה יהיה, אני ככה הערכה גסה באזור אפריל, אולי לקראת הקיץ, יהיה כמעט חזרה לחיים רגילים לגמרי. בעזרת השם. בוא נעשה, עזוב שהממשלה לא תפקד טוב, בוא אנחנו אזרחים ניתן כאן את השבועיים האלה כמו שצריך כדי שנוכל אחרי זה לחיות כמו בן אדם. כן, בעזרת השם אני מצטרף לאיחול שלך, אני רק, אתה יודע, אתה אומר לי אפריל, מאי, זה התאריך שבאמת כרגע מי שנמצא בממשלה קיווה מאוד שהבחירות יהיו שם. אני חושב שהעניין הקורונה על כלל השלכותיה הולך להיות פקטור מאוד משמעותי בבחירות הקרובות. משמעותי מאוד. קורונה. יום ראשון, סגר שלישי של הקורונה, אומרים פעם שלישית גלידה. רק שהפעם הגלידה הזו מגיעה לנו בחורף, בקור, עמוק עמוק לגרון, בעיקר של בעלי עסקים ועצמאים, ובכלל של כולנו, לא נעים, צריך לעשות ככל שאפשר, ואפשר להבין את המצוקה, ואפשר להבין את הזעם, אבל בסופו של דבר צריך להבין שהמבצע החיסונים הגדול, האדיר הזה, שהיה כאן, יחד עם סגר קצר ויעיל, אגב, אם יהיו נתונים טובים וכולנו נשמור על זה, כפי שרן אמר, יכול להיות שאפשר להישאר על שבועיים, לך תדע, הכל תלוי בנתונים, אף אחד בממשלת ישראל ולא משרד הבריאות, בטח לא רוצה להמשיך להגיע למצב שהעסקים נפגעים ואנשים באמת מתרסקים, אבל אני רוצה גם להתייחס למערכת החינוך. במערכת החינוך אני יודע שהשר חינוך יואב גלנט עבד מאוד מאוד קשה עכשיו, שההחלטה על יום לימודים עד השעה 1 בצהריים תתבטל, יש לברך על ההחלטה הזו. אני חושב למה לברך? כי תשמע, אתה יודע, אני מדבר עם כל כך הרבה הורים, אני מדבר עם כל כך הרבה, תראה, אם החינוך, אם יש בעיה של הקורונה במערכת החינוך, קודם כל היה צריך להתייחס גם לעניין הבדיקות. כי היה אפשר להכניס את כל צוותי החינוך, את כל צוותי ההוראה, גם בסדרי עדיפויות, להעלות אותם בסדרי עדיפויות של אלו שצריכים... עושים בדיקה, אבל לא אחת לחודש. שצריכים לקבל את הבדיקה עכשיו. אוקיי, סליחה, את החיסון. סליחה, מתנצל. היה צריך לקחת את צוותי החינוך ולתת להם את החיסון עכשיו, כדי שאנחנו נרגיש יותר... כמה מורים יש בישראל? והדבקה לא תמשיך. כמה מורים יש בישראל? יותר מ-100,000, 140,000 מורים בערך. משהו כזה, מדינת ישראל יכולה לחסן 60,000 אנשים ביום. נגיע ל-100,000 ביום. היה אפשר ביומיים. נגיע בעתיד, אבל רגע, סליחה, יש אזרחים שנמצאים בסיכון, יש את צוותי הרפואה, יש אוכלוסייה קשישה, שהם צריכים לקבל לפניהם את החיסונים. נכון, ואחריהם מיד, לדעתי, את צוותי החינוך, צוותי החינוך וההוראה, לתת להם את החיסון הזה כדי לקחת משהו שהוא מאוד משמעותי מבחינת הקורונה, ושלפחות יהיה לנו קצת יותר שקט. אגב, צריך להתייחס גם למוטציה. אתם זוכרים איך זה בהתחלה זלזלנו בקורונה? הרי היו מגפות עולמיות, היה את הסארס בכל השנים. אף פעם זה לא נגע בנו באמת כמו בקורונה. ובהתחלה, כן, היה זלזול והיה רפיון. אני מציע לעקוב אחרי המוטציה, כי אנחנו רואים שכבר עכשיו, היום, דיווחו שכבר, גם במגזר החרדי, החלה הדבקה, בינתיים זה עובר את הנושא של החיסון, בהמשך יכול להיות שזה ילך למקום פחות טוב. תשמע, הדברים יכלו גם להתנהל טוב יותר. יש ביקורת שהיא מוצדקת, כל המאבק הזה פה הוא תוך כדי תנועה, על ניסוי ותהייה. בוא נקווה שזה יסתיים. בכל ממשל בעולם, אנחנו רואים את זה בכל ממשל בעולם, כמה היללו ושיבחו ממשלים אחרים בעולם, ואנחנו רואים שבסוף אנחנו נמצאים במקום טוב. רגע לפני שרן מדבר, אני רק רוצה להגיד שאני, לגבי הטענה שמדובר על מלחמה נכונה של גלנט לפתוח את מערכת החינוך, אני ממש לא מסכים עם זה. מה שהתחיל את הגל השני, זה התפרצות תחלואה בתוך מערכת החינוך לאחר שגלנט דחף לעשות כן, וכרגע הוא שוב פעם דוחף לעשות את זה, ובסופו של דבר זה מה שאתה תראה גם, לא יצמצם את התחלואה באופן משמעותי, צריך סגר, לא בכאילו כמו שהיה בפעם הראשונה, שימגר את הקורונה. אנחנו נמצאים במלחמה. אם עכשיו היו נופלים פה טילים, לא היו פותחים בתי ספר. הלל, אנחנו רואים ילדים בכל הארץ עם מגפה, שזה כבר נהיה משהו נפשי, חברתי. צריך להתייחס גם למחברים האלה, וצריך לדעת איך לראות את החיים. חיי אדם מעל הכל, יש פסיכולוגים מצוינים שיטפלו בהם, כן. אני אומר ככה, אגב, אני חושב ששניכם צודקים,
אני אומר לא, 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 3,200 נפטרים, נקודה. זה הסיפור פה, ולמי שיש עם זה בעיה, אז בסדר, שיבדוק את סל הערכים הפנימיים שלו. אני מכיר באמת את כל המצוקות, באמת, אני גם, אתם יודעים, בסופו של דבר גם דואג לסקר ולבקר את מי שצריך, אבל בסופו של דבר, מי שנכנס למחלקת קורונה וראה את הרופאים שמתמודדים וראה איך בן אדם בן 40-50 לפעמים בגלל יתר לחץ דם נכנס על הרגליים שלו ב-8 בערב וב-4 בבוקר לוקחים אותו מורדם ומונשם לטיפול נמרץ, מבין שזה לא משחק. כן. אני כמובן מסכים איתך, אני אומר את הדבר הבא לגבי המוטציה. צריך לזכור שגם אם לא רואים את המוות מהר כל כך כמו שאתה מתאר, ההדבקה כאן היא פקטור גדול. אנשים לא תמיד מבינים, נו הנה לא מתו מספיק, כן, זו אחת הטענות. כן, להבין... כמה מסרטן, כמה תאונות דרכים, כמה אבל, מ... אבל צריך להבין את הבעיה. אגב, אני יותר חושש אישית, אני יותר מוטרד מקורונה כרונית, זאת אומרת מהתופעות לוואי שאף אחד לא יודע מה אם... נכון. אבל יותר מזה, ברגע שיש את המוטציה מאנגליה, לכן אני אומר, אם אנשים כבר אומרים, הנה הצלחתי לשרוד עד עכשיו, כן. כל מי שכחלה גם בקורונה... פה נתניהו מקדים את כל הערכות של הרבה אפילו מומחים רפואיים. בהחלט. סוגר את השמיים, מתנהל באחריות, באמת מגיע לו מילה טובה. אנחנו פשוט חייבים לצאת להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחריה אנחנו מחכים לכם כאן לחלק האחרון של האולפן הפתוח. אל תלכו לשום מקום. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו כבר ממהרים אל הנושא הבא. אמש בעיר לוד, עיר מעורבת, גרים בה ערבים ויהודים, פורעים ערבים, ביצעו ונדליזם, ירי, שריפת מכוניות, פשוט מערב פרוע. איפה כוחות הביטחון? בואו נראה קטע. Что происходит? Жгут нам машины, арабы, наверное. Да плевать. Да взорвется сейчас. Сейчас взорвется, убегай. Да ты что, с ума сошел? Да звоните в машину. Вот, жгут. Рома, не подходи. Я не подхожу. Не надо. Не надо, звоним пожарным, не надо. תושבי שכונת גני אביב שבלוד עברו אתמול שעות ארוכות של אימה. שעות של שריפת מכוניות, השחתה ואפילו ירי מנשק חם. שעות, השחתה, ירי מנשק חם, שריפת מכוניות. רק דמיינו אם זה היה קורה בכפר ערבי על ידי יהודים, מה היה קורה. רן. תשמע, האמת שזה לא חדש. זה אולי קיבל טיפה יותר תעודה בגלל שיש פה אש, אבל ירי חי. אתה יודע, אפילו דברים קטנים, כמו לנקב צמיגים של רכבים של יהודים, זה דבר שקורה כל הזמן. זה לא תג מחיר, לא קוראים לזה תג מחיר? יפה. זה מונח כזה, לא? כן, אבל... זה נוח לצד אחד. מונח תג מחיר, כן. אגב, רק שתדע, אני אומר את זה בצער, על פי ההגדרות של השבת... יש גם עמותת שמאל כזה שקוראים לה תג מאיר. איפה הייתם? איפה אתם? מישהו זמין? מישהו שם ביקר היום בלוד? לא? איזה נשיא מדינה אולי? חלק מבני... לא יודע, הם לא עם, עזוב, כן. יש משהו שאני אומר בצער, כשיהודי עושה, כותב גרפיטי איפשהו, קוראים לזה אירוע טרור. כשערבי זורק אבנים זה, אתה יודע, הוא משתעשע, השעשוע כלשהו. זה דבר נוראי, הפתרון שלי, אתה יודע, הפתרון שלי הוא כל פעם לאותו דבר, וזה לא משנה אם זה אזרח יהודי, ערבי, או מה שזה לא יהיה שם, פורעי חוק האלה. אני רואה בן אדם שככה מבצע אלימות כזו, לראות בו. אני פשוט לא מצליח להבין למה לא עושים את זה. יש כאן משהו שהוא מזעזע. ואני אומר, כאילו אני רוצה לומר את הדבר הבא, עצוב לי גם, אם מדינת ישראל לא תדע לעשות את זה, האזרחים יעשו את זה בעצמם. מכיוון שבן אדם מרגיש שמאתגרים אותו ככה, הוא פשוט יפעל באלימות מסוף. חברים, אם במקרה שלנו את תגובת המשטרה, תגידו לי באוזן, אני רוצה להקריא אותה. אביב. ששמעתי על המקרים בלוד, אז דיברו על אירוע לאומני, אני רוצה להתרכז קודם כל בבנייה הלא חוקית. אנחנו יודעים שהם עשו את זה כאות מחאה, על זה שסוף סוף בא ראש עיר בלוד, אחרי שנים שהיה שם... רביבו. יאיר רביבו, שצריך לחזק אותו. אחרי ששנים רבות היה שם מערב פרוע, כלומר את המערב פרוע, כן. היה שנים של ועדה קרואה, היה שנים שלא הייתה שם שליטה בעיר הזו. סוף סוף אנחנו רואים שקורה איזה תהליך בעיר לוד, ובא ראש עיר אומר, אני לא רוצה, אני רוצה לעצור את זה עכשיו, כי אם לא אנחנו נגיע למדרון חלקלק, אוקיי, ואני צריך להיכנס בזה בכל הכוח. אני... ממקומי גם כחבר מועצת עיר ברחובות,
אני יודע כמה הדבר הזה הכרחי. אנחנו יודעים מה קורה בכל, אנחנו יודעים מה קורה בכל היישובים הערביים, בעיקר בצפון, למה זה הוביל לבנייה לא חוקית. אחרי זה קשה מאוד להתמודד עם זה. צריך לחזק את ראש העיר, את העירייה, ולקרוא לכוחות הביטחון לבוא ולהתערב ולהתגייס לטובת המאבק הזה. חד וחלק, חד וחלק, מסכים לגמרי עם שניכם. אנחנו עוברים לנושא הבא. מספר ימים חלפו מאז נרצחה באכזריות אסתר הורגן, השם יקום דמה, על ידי מחבל ערבי ביער ריחן. כוחותינו פעלו בהתאם, לכדו אותו, לא חיסלו אותו, חבל מאוד, אבל בואו נראה קטע שאמר בעלה היום בשבעה. נתבשרתי עכשיו על ידי שירות הביטחון שנעצר חשוד. אנחנו כמובן מחזקים את ידיהם, הייתי בטוח שזה יגיע במוקדם או במאוחר, עשו את העבודה בצורה נפלאה. ואנחנו סומכים את ידינו על כוחות הביטחון ומערכת המשפט, וכמובן מצפים שימצא הדין עד תום עם אותו רוצח נתעב, ואנחנו נתרכז בעשייה שלנו. עצוב, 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 עצוב. רגע לפני שאנחנו נדבר על האירוע המצער הזה, יש לנו את תגובת המשטרה בנוגע לאירועים בלוד. אז ככה משטרת ישראל אומרת, אנו רואים בחומרה את אירועי האלימות האחרונים באזור, בעקבותיהם אירועי אלימות. בעקבותיהם נפתחו במשטרה חקירות המתנהלות בימים אלה ביסודיות ובמקצועיות. לצד הפעלת מגוון כוחות שיטור ושימוש באמצעים, בעיר פועלת מפקדה משימתית יהודית, הכוללת מגוון כוחות שיטור שנאבקים בפשיעה. זה פשיעה, כן? ומבצעיה ומבצעים, מה? גם פעילות הסברה ומניעה מול הקהילה. נמשיך לבצע את כל הפעולות הנדרשות במטרה למצוא את הדין עם המעורבים ולפעול למען שלום הציבור וביטחונו האישי. משטרת ישראל, יש כאן שתי מילים שחסרות לי, ערבים ויהודים. אתם, משטרת ישראל, שנמצא עם ישראל בארצו, ארץ היהודים. אל תשכחו את זה רק, בסדר? זה התפקיד, המשימה העיקרית שלכם. אני זוכר איך ליבי נחמה. כן. שהמשטרה וכוחות הביטחון, שהיה את המחאה, מחאה מוצדקת של יוצאי קהילת אתיופיה, אוקיי, שגם שהעבירו צמיגים וסוכרים של זה, איזה מרחב ואיזה התייחסות הייתה, גם של המשטרה וכוחות הביטחון. למה אתה הולך רחוק? פה, מאה שערים, אתמול, מכתזיות, פרשים, עלות, אגרופים. איפה הם? בבלפור. אני גר שם מטר משם. עצוב. כן, אני שוב פעם נחזור לרצח הטרגי, הפיגוע הנורא הזה שנרצחה בו אסתר אם לשישה. אז אני חושב שזה מתחבר עם המשפט האחרון שלך, שבשם הפוליטיקל קורקטנס, כן, הרצון לא להגיד שום דבר, אנחנו מתביישים לומר שיש פה אנשים שהם ברברים, כן, הפחדנים. אלימים. אלימים, רוצחים אישה. בגלל שהיא יהודיה. אגב, דיברת על גינויים, לא ראיתי, לא שמעתי, יכול להיות שאני לא שמעתי ולא ראיתי אף ארגון נשים שמגנה את זה. למה? כי היא יהודיה שגרה ביהודה, אסור ליהודים לגור ביהודה. וזה פשוט בזוי, אבל מה שמעצבן אותי כל כך, באמת, אני פשוט לא יכול לקבל את זה, שהאויבים שלנו מרגישים שהם יכולים לעשות את זה. אנחנו הקמנו כאן מדינה, אתה יודע, יש סקר, סליחה, יש מחקר שמראה כמה נרצחים יש ל-100 אלף איש. ואתה יכול לראות כמה יש בישראל, וכמה היה בישראל בלי הערבים. זה פשוט מטורף מה שקורה פה. עכשיו, אני חלילה לא אומר שכל הערבים רעים, אבל יש בערבים ביהודה ושומרון, יש להם מנטליות שכל מה שמעניין אותם שם זה לרצוח יהודים, וצריך להילחם בזה, וצריך לגרום להם להבין שהם ישלמו מחיר כבד. מחיר כבד, לטענתי, זה לא בנייה נוספת. בנייה נוספת צריך להיות הדיפולט, צריך להיות ברירת המחדל שאנחנו בונים בלי הפסקה. לשלם מחיר זה כדור בראש למי שמבצע כזה פשע. אז אתה יודע, כן, ניצחון הגדול שלנו. כן, אביב. ניצחון הגדול שלנו על דבר כזה צריך להיות בשני דרכים. אחד, ראש הממשלה צריך להכפיל את אל מנשה, צריך להגדיל את כל השטח הזה שם. למה לא תמיד? מה? למה זה קשור לרצח? למה לא לבנות תמיד? קודם כל, הלוואי. לבנות שכונה לזכרה. צריך לבנות תמיד ולבנות שכונה לזכרה. שכונה יישוב לזכרה. יקבלו את זה, יקבלו בנייה. יעשו את זה, יקבלו בנייה. אבל אני רוצה... עוד בנייה. עוד בנייה, אבל אני רוצה להתייחס למשפחה. תראה, כמה תעצומות נפש, איזה אנשים מצילים. מלך הארץ, שאומרים בהתמודדות הזו, אנחנו מעדיפים להתרכז בטוב ובמורשת אסתר, ולא ברע וברוצח המתועב. אז אני אומר שגם אנחנו צריכים להתרכז במשהו טוב ולעשות סוף לאיוולת הזו. אני חושב שבה חיילים ואזרחים שנרצחים, אין התייחסות משמעותית. כן. במיוחד שמדובר גם, שימו לב, במחבל עם היסטוריה של פעולות טרור, כן. ו
יש מקום גם, אני באמת מרגיש את זה, שאנחנו רואים את זה גם בשמאל, ואנחנו רואים את זה ברחבי הארץ, אם זה היה קורה בתל אביב, או היה קורה באיזה עיר גדולה אחרת במרכז, ההד וההתייחסות הייתה אחרת, וזה מצער, פשוט כן, מצער. כן, אז אני רק רוצה באמת, בהמשך למה שאתה אומר, בימים האחרונים, גם בחדשות 04-04 וגם בערוץ 20, חשפנו באמת את כמות אירועי הטרור, מה שקוראים לו טרור עממי, שזה בעצם ניסיונות רצח באמצעות אבנים ובקבוקי תבערה, ואת האנישה שמקבלים 30 ימים במאסר, 700 שקלים קנס, כל מיני דברים בדיחתיים. ביזיון. שאז בסופו של דבר אותו בן אדם הולך ורוצח אם לשישה. אבל מי כן נעשרן ואביב, אתם יודעים מה? שני קצינים, מפקד פלוגה וסגנו, נכנסים לכלא, כי הם ירו על בית שהיו בו פעילי טרור כמה דקות קודם, בטעות, בשוגג. אז עונש מאסר לקצינים הללו. רן, אתה חושב שגם בחמאס, מי שככה נלחץ לו הרקטות באמצעות מכות ברק, גם ייכנס שם לכלא? כן, ודאי. תשמע, אני רק רוצה אבל להגיד הערה אחת קטנה. אני מסכים איתכם עם הסייפה, רק לא עם הרישה. יש לי בעיה עם האמירה שכל פעם שרוצחים יהודים צריכים לבנות. התפיסת עולם שלי אומרת שצריך לבנות כל הזמן. אני רוצה ביהודה ושומרון ערים. אני רוצה לא... חד משמעית. בלי הפסקה. מה אני רוצה לעשות כשפוגעים ביהודים? לחסל. אני רוצה, כשיורים עלינו, אני רוצה לראות בחזרה. לא להגיד עכשיו רצחו יהודיה, אז אנחנו נבדק. אז כמובן, צריך גם לזכרה, זה יהיה נפלא. בוא נראה את הנתונים. כן, ישראל הבמה היקר, שים לנו את הנתונים. שימו לב. בשנת 2020, לוחמי גזרת יו"ש הגיבו בירי לעבר משליחי אבנים ובקבוקי תבערה, ויותר מ-600 אירועים מתוכם, 40 פגיעות ירי במערבים וכיבוי מוקדי טרור עממי, 10 עצורים במערבי תפיסה, 50 מחבלים נפגעו מירי חי, 120 תגובות ירי חי לעבר חשודים, מחבלים, כן, כולל האוויר. לא מספיק, לא מספיק. ברור שלא מספיק. אנחנו מכירים את הנתונים, אנחנו מדברים על עד חודש יוני האחרון, לפי דוח של הצלה יוש, היו 2,600 פיגועים כאלה. אם אנחנו מכפילים בשתיים, פחות יותר סטטיסטי, אז מ-5,000 רק ב-600 אירועים הגיבו, וירי זה על מנת לחסל. מחבלים, מחסלים. אתה מסכים איתי, אביב? אני מסכים, ואני רוצה אבל להתייחס לעוד נקודה. גם אנחנו, כצבא הגנה לישראל, צריכים, גם החיילים שלנו צריכים לדעת, שלירי יש משמעות, ובירי יורים רק מתי שאפשר ומותר, ויש הנחיות ופקודות לפי הפקודות של צה"ל. אני חושב ששבעה ימי מאסר בפועל, זה הרתעה קטנה ונכונה לזה שחיילים גם כן. יראו לפי פקודות צה"ל, כן. אסור לתת לזה... חד וחלק, רק לפי פקודות, אבל שישנו את הפקודות. שישנו את הפקודות. אולי היה את האירוע הזה שכאשר היה צבע אדום הם ירו, ואז צהל אמר, כן הגבנו, לא הגבנו, בסופו של דבר, כל יעד טרור צריך להיות על הכוונת וצריך לפגוע בו, ללא קשר אם פגעו בנו קודם. צום עשרה בטבת, ממש מחר, כמה מילים. נכון, מחר יש לנו צום עשרה בטבת, מי שלא מכיר, זה צום שבעצם מסמל את תחילת המצור, ואני מאחל לכל עם ישראל, למי שצם, שיהיה לו צום מועיל וקל. צום יחסית קל, באמת. מה שמיוחד בצום הזה שיש לנו מחר, זה שהוא חל ביום שישי. ובדרך כלל הצום הזה, זאת אומרת, יש לו ייחודיות שהוא חל ביום שישי, זה אומר שצריך להזדרז אחרי קבלת השבת, כדי לעשות קידוש וישר לסעוד, כדי שלא ייכנסו לשבת תוך כדי רעב ו... ואבל, כמובן, שאסור... תפילות יוקדמו, וזה הפעם האחרונה שזה היה לפני 7 שנים, והפעם הבאה זה אולי בעוד 4 שנים. אגב, רק צום עשרה בטבת יכול לצאת בשישי, ואולי אפילו גם בשבת, יש כאלה אומרים שצריך לצום אותו בשבת, אבל אצלנו במנהגים שלנו, זה קורה, אבל... כן, יפה מאוד, כמובן, שצום קל ומועיל לכולם. אני רוצה לסיים במשהו נוסף. לפני 3 שנים, מחבל ערבי מתועב רצח מספר חיילי צה"ל בפיגוע דריסה בארמון הנציב, ורצח את סגן שיר חג'אג', סגן יעל יקוטיאל, סגן משנה ארז אורבך וסגן משנה שיר עצור. יהי זכרם ברוך, השם יקום דמם, מחר זאת האזכרה שלהם. ומי ייתן שכל הנרצחים על ידי ערבים שהזכרנו בתוכנית יהיו האחרונים. אמן ואמן. רן בר יושפט, תודה רבה שבאת אלינו, אביב. תודה רבה. שמחנו בפעם הראשונה, ונקווה שגם לא האחרונה שהגעת אלינו. אחרי הצופים, תודה רבה שצפיתם בנו החל מיום ראשון הקרוב. בכל בוקר, ימים א' עד ה', בועז גולן, באולפן הפתוח, בין 8 ל-10.
שווה, שווה, שווה. יש עם מה לפתוח את הבוקר, תאמינו לי, תהיה תוכנית אש. ככה בועז אומר, אני מבטיח לכם שהיא תהיה באמת אש. לילה טוב ושקט לכולם, וכמו בכל יום חמישי, במיוחד לחיילי צבא הגנה לישראל, למשרתי כוחות הביטחון וההצלה, תודה רבה לכם, אתם גיבורים, תחזק נידכם. לילה טוב.